יש לי תלמיד, אני חייב לספר לכם את זה, הוא יכעס עליי ולא מעניין אותי, תקשיבו טוב. תלמיד שלי קרוב מאוד. זה שעורך לי את כל הסרטונים. לשם שמיים הוא לא לוקח ממני שקל. יש לי עורך, אתם לא מכירים אותו, הוא לא זה שבא לצלם אותי, הוא לא בא לצלם אותי. הוא עורך לי את הסרטונים הקצרים, סיפורים וזה. הרב, אני אוהב אותך, לא לוקח שקל, לא לוקח לך. סרטונים, רק את הסרטונים הוא עושה בחינם, כל השיעורים וזה, יש מישהו אחר שעושה בכסף, בצילום וזה. הוא בחינם. אני מכיר אותו למעלה משנתיים. פגשתי אותו ברמת השרון. הוא בא לשיעורים רגיל, ואז הוא אמר לי, אולי אני אצלם אותך הרב. אמרתי לו, בכבוד, תביא מצלמה, צלם. צילם, אולי נחתוך סרטונים, צלם, תעשה. וככה זה התחיל. מה הבן אדם הזה? תקשיבו מה קרה איתו. הוא בן 34, היום 5, כמדומני. הוא חיפש שידוכים, בן אדם 35, רווק. שידוכים, הרב, מה, היא אומרת לי דתייה, תראה מה זה, היא באה לחוץ לי ידיים, איזה דתייה הזאת? הוא אומר, יוצא פגישות, מתחזק עם סכן. בנות, לא אומרים שלום? מה שלום, ביי, מה את רוצה? הוא אומר, דתייה, עשה, כתבה למטה, אני דתייה, זה, מתחזק, איזה מתחזק? בסוף התחזק אותי, בקיצור. הוא אומר לי, הרב, מה יהיה? שמע, אני בן 35, זה לא משחק. תקשיבו, מה זה בורא עולם? אמרתי לו, יאיניף, תמתין, כפרה, תמתין! תמתין, אחי, אתה לא עם האלוקים מעשה איתך, אתה מזכה את הרבים בחינם, לשם שמיים, אתה שומר על עצמך, נראה לך אלוקים מעזוב אותך? לפני כמה שבועות, אולי לא, איזה שבועות, כמה, חודשיים, שלושה, רובן? בערך. אמרתי לרובן יותר, נכון, אמר לי, תשמע, רב, חייבים עוד כמה אורחים, אין מה לעשות, אי אפשר, מסכן, הבן אדם לחוץ, הוא בעבודה, זה קשה, יש מלא שיעורים, מלא סרטון צריך לכתוב. אמרתי לרובן, תחפש. הוא עשה טיקטוקים, טק-טק, וחיפש כמה אורחים, אורחות, עורכת. אמרתי לו, תעלה אותה לרמקול, אני אסביר לה מה אנחנו רוצים, שתעבוד איתנו. שלום לך, לא משנה משמע. שולה, מה שלומך? שולה, הכל בסדר? כן, בסדר, שלום, שלום הרב, שלום, אני עושה לעוד כמה רבנים, וזה בסדר. טוב, אני מדבר איתה בזה, נשמע את בחורה טובה. נשמע את ילדה טובה. תגיד לי, בת כמה, את סתם שאלה. 34 נראה לי. או 32 או 4. אמרתי לה, יפה, נשואה? אמר לי, לא, רווקה. העורך שלי רווק, זאת היא עורכת רווקה. נעשה קיבוץ אורחים, לא יודעת. רובן אומר לי, הרב, מה? אולי. תבוא אלינו פעם, איי. בקיצור, אחים יקרים, שבוע שעבר הייתה הצעת נישואים, הסכימה, הוא אוכל להתחתן איתו. עורך ועורכת. הוא אפילו לא השתדל, הוא לא חיפש, היא בעד אליו. השם עשה בשבילו את העבודה. אתה תשתוק, תעשה מה שהשם מבקש ממך, זהו. מי היה מאמין, חבר'ה? יוצא לאלף פגישות! שום דבר לא בא משם. מאיפה זה בא? אלוקים אומר לך, תראי לה. אתה עושה בשבילי? תראי לה, תמתין רק. כמה אני אמתין הרב? תמתין, אני רוצה לך משהו טוב, לא מישהי עם נרגילה, אני רוצה לך משהו טוב. רוצה להתרתן בכוח, מישהי אלכוהוליסטית. מה, אתה משוגע? תגיד לי. תן לי לך משהו טוב, מה אתה משתולל? והיא מתעקשת, אני רוצה אותו, מה רוצה אותו? בן אדם כל היום קרטונים נוכל, מה? תמתיני רגע, גברת, תמתיני. אבל הוא נראה לי הרב, הוא נראה לי, אני אש מה נראה, מה אתה? תמתיני, השם אוהב אותך, רואה את החיזוק שלך, הוא לא נעלם ממנו דבר. ונאמן הוא בעל מלאכתך, בורא עולם שישלם לך שכר פעולתך. מה אתה חושב, פראייר? אתה עובד אדם, אדם אתה עובד אותו, הוא נותן לך כסף סוף חודש, אז אלוקים לא ייתן. אבל הרב, אמרת שאין שכר בעולם הזה, אבל אם תברח מהניסיונות של הצניעות והקדושה, יהיה לך שכר בעולם הזה. אלוקים יביא לך את הבחורה עד אליך, ותגיע ורד לידיים שלך.